יום שישי הגיע ומה טוב חלקי. שלום, כאן איציק אשל. לאחר ציפייה ארוכה, ברוך השם, אני שמח לבשר לכם על הוצאת האלבום החדש, בו אני מארח חברים לכבוד שבת קודש. האלבום ייחשף לראשונה כאן בקול ברמה, בתוכנית שבוע טוב עם אמירם בן לולו, וגם מסיבת חנוכה בשידור חי בליווי הנגנים. נפגשים במוצאי שבת הקרובה מיד לאחר השיעור השבועי כאן בקול ברמה.